תסביר לי בבקשה איך אדון שלומי מתכוון להגיע להימלאי עם הדרכון שלו כאן. מה זה הדרכון הישן שלו? בתוקף עד 2022, בדקתי. הזוי. את בטוחה שהוא אמר לך הימלאי, נכון? אולי הוא אמר אילת ולא שמע טוב. לא, הוא אמר שהוא נוסע לכמה חודשים, מה יש לו לעשות כמה חודשים באילת? איזה איש דפוק. תראי, הדירה שלו נראית כאילו הוא גג ירד למכולת. הוא כן אמר נסיעה ספונטנית. ספונטני שלא צריך בשבילו דרכון. איך הוא נוסע בדיוק? עם כדור פורח? למי זה? לשלומי, למי? שלום, הגעתם לשלומי? אבל חתכתי לחול, אז אל תבנו על לשמוע ממני בקרוב. טוב, לא ברורך, אבל הבן אדם בחול, אילוש. איך חול בלי דרכון, ויקי? אולי יש עוד דרכון אירופאי? לשלומי. טוב, נו, אל תכניסי אותנו לסרטים עכשיו. שלומי מאלה שמסתדרים, לא? בסוף הוא יושב אצל דודו שלו בטבריה, מחכה שתביני שהוא הגבר של החיים שלך. אם זה המקרה, שיקח את הזמן.